אחרי רצח הספורטאים במינכן. ואורי מאוד חשש ממחבלים, פיגועים, דברים כאלה. הוא צלצל לגנדי, שהיה אז יועץ למלחמה בטרור, הוא ביקש ממנו שיהיה איתנו שם בן אדם, כלומר איש אבטחה. גנדי הבטיח לטפל בזה חיובית, ואורי ואני טסנו רגועים. מגיעים לשדה התעופה של ברלין, ובאים אלינו עם פרחים ועם לימוזינה, שמה לימוזינה מהפסטיבל, אבל אנחנו לא רואים איש אבטחה. כזה כמו החבר'ס האלה של אלעד. אני מסתכל סביבי ורואה אחד, נראה חצי ישראלי שקורא עיתון. היות וראיתי הביסל לסרטים, וקראתי הביסל לסרטי מתח, אני אומר לי, אורי, תגיד, אולי זה ההוא שם מהעיתון, אורי רק העיניים שלו הזאת, אומר, לשתוק. אנחנו מתחילים ללכת, והוא ממשיך לקרוא את העיתון, אני רואה צצקה אחת, עם קצת שפם, גם אפשרות. אני אומר לאורי, והצצקה שתוק, אומר אורי. מה שתוק, אני אומר לו, גנדי אמר שתהיה הבטחה, לא בלימוזינה, אורי אומר. נכנסים ללימוזינה, מתחילים לנסוע, ואני מסתובב אחורה, אולי משהו זז מאחורינו, שממה. מישהו לפחות עוקב אחרינו, אני שואל את אורי, אכפת למישהו בכלל מאיתנו, אנחנו מייצגים את ישראל, לא? הוא מסתכל שוב אחורה, אורי עוצר אותי בעד והוא אומר, במלון. במלון בבקשה, שיהיה במלון, אני אומר, לי יש סבלנות במלון, זה מלון הילטון. אנחנו נכנסים ללובי ואף אחד לא ניגש לנו, והוא אומר לנו, שאולי הוא, אתה יודע מה, בן דוד פוזל של איש פדרון. לקבל את פנינו מרגוט קלאוזנר, נשיאת אולפני הרצליה, שהפיקה את הסרט. מרגוט הייתה מלכה תרבותית ומנומסת, היא נולדה בברלין, והרגישה בבית, אנחנו עומדים שם עם ג'ינס, סנדלים וטישרט. וכולי וכולי זה ממשיך, לדברים מאוד מצחיקים. ואני אלך יותר לסיום. 15 שנה עברו אחרי ההקרנה בברלין. בינתיים חייתי בלוס אנג'לס, ביימתי והפקתי שם, התחתנתי, נולדו ילדים, חזרנו לארץ, פתאום אנשים רצים אחריי ומבקשים חתימות, צועקים גוטה, דוביטקה, יודעים טקסטים שלהם בעל פה, והולכים בפעם ה-20 לסרט. ניסיתי באמת לשאול את עצמי למה. אולי יש בזה משהו אמיתי, אולי בגלל החופש שמוקרן מהמסך, אולי זה סוד הקסם של רציצים. אבל למה אז לא קלטו את זה? לא מבין. בכלל, כך היה עם כל מה שעשינו אז. לול, שעשינו בגרושים עבור הטלוויזיה, כן בסדר, אבל לא יותר. שבלול כלב לא בא לראות. ניסינו להציל את הסרט ועשינו מודעות מצחיקות, וזה לפני כל הצגה את הצ'רצ'ים ואת הראיות. גם אז כלב לא בא. אז איך תסביר איך לול שבלול למציצים? אחרי 15-20 שנה, נפוצצים על הכיפה, הרי זה אותו צללון מסריח. תגיד שיסל, אני שואל, מה אביך רצה שתהיה כשתהיה גדול? מה זאת אומרת, אומר שיסל? הוא רצה שאני אמשיך לעבוד במפעל שלו. בית מלאכה לשטנצים. לשטנצים, אני שואל? כן, אומר שיסל, וצוחק ברוורס. אבל אחי, מנהל מחלקה בעמקו. הרב אורי זוהר. את הקבורה, זה לטובת הנפטר, לא להשאות את הקבורה כמה שאפשר. אני אקצר ולא אני בטוח שאני אצא כל החברים שנמצאים פה. שתי תכונות, התורה מדברת על שתי תכונות. כל התורה אומרת, שדעת הבריות נוחה ימינו, דעת המקום נוחה ימינו. לא כמו שאמרנו, רק כמו שאמרנו. לא היה אדם בעולם שדעתו הייתה נוחה מצידה. קרח בזה. קרח. להיות טוב. זה לא היה כזה סתם. הוא נשאר טוב. נסעתי, הוא היה אדם שלא מצטער על... היה אדם שלא מצטער על כך. חסר לנו האור הזה, השמחה הזאת.